מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, ממשיכים ברובוקופ, עשיתי שם כמה משימות, רגע שנייה, תן לראות באופציות, אולי יש פה איזה קטע של המוזיקה, משהו אודיו, משהו עם זכויות, לא, לסטרימרים, משהו, לא, יש פה דבר כזה? אין פה שום סטרים, אין פה כלום, אה? איך שהעליתי את הסרטון הראשון, ישר הוא נתן לי בלגן על המוזיקה המסריחה הזאת של המשחק. ישר, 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 בלי לדבר. בשנייה אחת נתן לי בלגן על המוזיקה שלהם. זאת אומרת שאין מוזיקה. פה עשיתי איזה משימה צד כזאת, שמישהו רצח פה איזה בעלים של... מה זה? בעלים של הקולנוע הזה, עשו פה סדרה, רצח איזה מישהי, עשיתי פה תחקיר, עשיתי פה בדיקות, הנה זה היה משימה, זה היה משימה הזאתי, זה עם הגרש שעשינו פעם שברה, זה עשיתי לבד, וזה כל המשימות אחרות. בעיקרון יש פה מלא דברים, אתה רואה, יש פה מלא משימות צד שאתה צריך לאסוף, שאתה צריך לעצור, פה זה קטע של הרכבים נראה לי, או משהו כזה, שאתה צריך לתפוס כל מיני רכבים, או כל מיני דברים כאלה בשביל... נשים דוחות ולעבור את זה, פה אתה צריך להגיע ל-1000, אני יש מצב יעשה את זה, יש פה גם כל מיני קופסאות שמפוזרות במפה, בכל המפה הזאת יש כל מיני קופסאות שמפוזרות, אתה צריך לאסוף אותם, אתה יכול לאסוף אותם, אתה מקבל איזה XP, ויש לי סקילים שאני יכול לעשות, יאללה, סקילים שאני יכול לעשות, זאת אומרת מה אני צריך לעשות, איזה סקילים, קודם כל נראה לי את זה אני אעשה. זה אני אעשה לפחות אחד. זה... לא יודע, את אלה גם צריך לעשות. אתה מבין? בשביל לפתוח כל מיני קופסאות, בשביל לפתוח כל מיני דברים, אתה גם צריך את זה צריך לעשות. אני אעשה גם את זה על הדרך. זהו, זה שווה לעשות משימות צד, כי אתה מקבל את כל הדברים האלה. אתה מבין? אתה מקבל את כל השדרוגים. טוב, בקיצור היום בוא נלך למשימה העיקרית. בוא נלך למשימה העיקרית. יכול להיות שאחר כך הוא יכול, ייתן לך אופציה לחזור לפה, להסתובב פה עוד, כי יש פה מלא... I even applied to the academy, but it turns out that extensive criminal history and drug addiction prevent you getting in. נו, מה לעשות? אתה צריך לעשות עוד פעם, אתה צריך לעשות עוד פעם. אתה צריך להפסיק לעשות כל מה שאתה עושה ונסות עוד פעם, אולי יקבלו אותך. אולי יקבלו אותך פעם הבאה, לא יודע. פה, לשוטר הזה עזרתי, הנה, לשוטר הזה עזרתי, הוא אמר שהנה, לשוטר הזה. עזרתי לו, הלכתי לשם, מישהי נרצחה שם בקיצור, ופתרתי לו את הבעיה. זה, השוטר הזה עזרתי לו. יש פה מלא מקומות, אתה יכול להסתובב, מלא מקומות, אתה יכול לראות מפה יחסית די גדולה, ולא יודע, מגניב, מגניב, בינתיים מגניב רצח. בינתיים מגניב רצח. פה גם החבר'ה האלה פה היה להם בלגן, נפל להם העגלה, אתה צריך ללכת לבקש מהם שירימו את כל הדברים האלה. בקיצור, יש פה הרבה מה לעשות, האמת. עזבי אותך שטויות, נו באמת, עזבי אותך שטויות. אז יש פה עוד איזה משימת צד כביכול, אולי נעשה את המשימת צד, יש פה את המשימת צד פה, בסופר הזה. זה? לא, זה. כן, הנה, זה פה, איפה זה? משהו פה נראה לי. הנה, משהו פה, אתה צריך איכשהו להיכנס לפה, לא יודע מה. משהו עם הדבר הזה פה. איך פותחים? איך נכנסים? מה קורה, חבר'ה? איך נכנסים פה למקום? צריך לעשות פה סריקה אולי, לראות מה קורה פה. הנה, יופי. פה, אתה רואה, מעליי, עוד פעם, כמו שאמרתי לך, מה אני אעשה? פה, אתה רואה, מעליי, הוא אומר לך למצוא תיבת טלפון שעובדת כביכול. תיבת טלפון שעובדת, זה זאתי. בטח מפה הוא יכניס אותי למתחם הזה שם. נעשה את זה עכשיו, לא מאמין שזה משהו ארוך, ואז נלך למשימה העיקרית שיש פה במפה. זה מריס. תקשיב אחי, אני לא עשיתי מכאן שטויות האלה, אני בניקיון משהו? לוויטי קוויק? אוקיי, קוויק. Could you advise me how a person who would like to try nuke should go about it? You're hoping to get your first bag for free? No way! I'm selling at half price anyway! הוא מוכר סמים. But wait, your voice. You sound like... A future happy customer. Fucking Robocop! You wanna bust me? Why don't you do a better job of finding guys who vandalize phone booths? I'm losing customers because they can't find working payphone in this goddamn... What the fuck is it this time? Anybody home? Don't hide, Maurice. It's just a friendly visit. You like to do laundry? You should try working at the laundromat instead of violating the basic rules.
RoboCop, you have to help me! Oh. The back of the red building by the supermarket. Apartment 6. There's some guys here. I think they mean business. Hurry! He's on the phone. צריך לעזור לו, דחוף. דחוף. רובוקו בקושי רצת האמת. לנג'ורי זה מכבסה אם אני לא טועה, לא? יכול להיות, לא בטוח. נעשה את זה עכשיו ונלך למשימה העיקרית שזה ה... מה זה? פה? הנה, אתה רואה פה? לא, זה בכלל ואחד ביד אחר. טוב, בואו נכנס נראה. כן, אתה רואה פה, הוא נכנס למשימה. בעיקרון משחק קטלני, כל ה... משימות, אתה יכול לעשות פה משימות צד, אתה לא יכול לעשות משימות צד, אתה רוצה לעשות מה שבא לך תעשה, יש פה מלא דלתות שאתה לא יכול לפתור בגלל שאין לך מספיק אתה מבין איזה בסה לגור במקום כזה? אתה מחביא את הילדים שלך מתחת למיטה בגלל שיש יריות. אוי ואבוי לגור במקום כזה. אוקיי, פה צריך להיכנס. מה זה כאן? רגע. אם לפה צריך להיכנס, אז מה זה פה? סלחרטט עליהם? סתם חרטט, אי אפשר לצאת. אולי מפה נצטרך לברוח אחר כך. בוא'נה, איזה מקום. באסה לגור במקום כזה שעושים ראשך מעבדה סמים פה בתוך הבית? באמת? מה זה הדבר הזה? בית בושת? מה זה, חבר'ה? מה קורה פה? זה אני אקח, זה אני אקח. זה אני גם אקח. פה אתה סורק, הנה זה הטלפון שהוא דיבר איתי. זה הטלפון שהוא דיבר איתי, בטח רוב הסיכוי מישהו חטף אותו. זה אני גם אקח. מישהו חטף אותו. מישהו חטף אותו. איזה בא, הסתכל על הכל עם נאונים, מה קורה עם זה? פה מה? שרת פנקס משהו? אוקיי. אוקיי. נאסוף אינפורמציה, זה אני אקח. זהו? בית נקי? לחקור את הבית, הנה עוד משהו. זה שלי. לחקור את הבית, מה זה לחקור את הבית? חקרתי את הבית, מה עוד? יש פה דלת סודית אולי? לא, זה נראה לי דלת סודית, הארון הזה. הארון הזה נראה לי קצת בולשיט. בדוק. לחקור את הבית, יש פה עוד איזה משהו שאני לא רואה? הזבל תורם מכין פה סמים. הנה, מה זה? זה שלי. יש פה משהו מסריח עם הקבלים. הופה. מישהו פרץ את הדלת, כן, אתה רואה? מישהו פרץ את הדלת, נכנס לכאן, משהו עם הארון הזה בדוק. עדיין לחקור את הבית. עדיין לחקור את הבית, מה אתה רוצה שאני אחקור פה? את הדם? מה יש פה עוד לחקור? זהו, הכל חקרתי. מישהו שבר את הדלת, נו. נכנס לכאן, לשירותים משהו. משהו בשירותים, מה יש? תמונות, נו. פה. סמים, הלאה. טביעות אצבעו, הנה, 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 הנה. זבל ברח. זבל ברח, למעלה, אתה רואה? לא סתם, ידעתי שיש פה עלייה. ברח לגג. ברח לגג, אתה רואה? הרי ידעתי שיש פה את העלייה הזאת, לא סתם שמו את העלייה הזאת, ידעתי שיש פה עלייה, הנה בגג עכשיו ננחם איתו. Listen guys, I'll never touch your stuff again, I swear. That's not why we're here. So what do you want? The money? I have your money. You only have half of it, and that's the problem. רק חצי מהכסף, זאת הבעיה. You're selling our product at half price. בחצי מחיר, That makes my customers complain about my prices. It ain't nice, Maurice.
Maybe you think that building a customer base by selling your product under its manufacturing costs is a good idea. Under what? But it's not. Such practices are spoiling the market. It's been proven time and time again that such action leads to a reduction of future demand, yours included. Antitrust laws are there for a reason. הוא מוכר את הדבר, את הדבר שלהם, את החומרים שלהם בחצי מחיר. הוא חושב להביא כאילו אנשים בגלל זה. אז הם מתנזבנים עליו. הם לא מסכים מישהו עושה את הדברים האלה. זה לא הוגן, וזהו בקיצור. You are under arrest. Come quietly, or this may be the last economics discussion you will ever have. הבנתם? מה אתם יורים ישר? מה אתם יורים ישר? מה אתם יורים ישר? רובוקופ, רגע, רגע, רגע. סלו מושן קטלני. יחסית, בוא, משחק טוב. Why did you do that? מאיימים עליהם הנשק. מאיימים נשק, אתה בא לה גם, אתה גם עצור. However, you can hope for a reduced sentence if you reveal where these three dealers keep their drugs. Or I can jump into that pile of garbage below. A few bruises is better than jail. Do you know what the likelihood is of surviving that? I know the hood better than you do, cop. So try some different talk, or I'll jump. Matic phones, matic phone. You can die. The likelihood that the jump will not be fatal is 9%. And that was supposed to convince me? 9 out of 10 is almost a sure thing. See ya. Ahabel. בסדר, לא סומכים עליי, מה לא סומכים עליי? הנה, אבל עצרתי אותו, תפסתי אותו, מה? אמרתי לו לא לקפוץ. אמרתי לו לקפוץ. זהו. אני את העבודה שלי עשיתי, אני הסברתי לו שהקפיצה שהוא הולך לעשות היא רוב הסיכויים שהוא הולך להיפצע. יש לו 9% לשרוד, זהו. הוא נפצע. קיבל פיצוץ. עכשיו אני צריך לעלות על הגג עוד פעם. לא, זהו, סיימתי. סיימתי. זהו, בעיקרון עשיתי כמעט הכל. היית יכול להגיד לו, לא, אל תקפוץ, תתחיל לבלבל לו במוח, אבל עוד פעם, זה ההחלטה שאני עושה, וזה מה ש... חוץ מזה נשאר רק את הדברים האלה, לתפוץ את המכוניות, או לחפש פה כל מיני מקומות, שלא מתוך שזה, המכוניות ששמתי להם את זה. זה, אני לא אתעסק עם זה נראה לי. אני אלך לפה, זהו, למשימה העיקרית כביכול. יאללה, בוא נלך לשם. אם יהיו מכוניות בסביבה פה, אז בסדר, ניחה, אבל ככה להסתובב בכל המקום הזה ולחפש מכוניות שלא חונות כמו שצריך, או לא יודע, מפריעות לתנועה ודברים כאלה, זה בלגן. יש פה מלא מכוניות, זה לא מכונית תחת שתיים, זה 6. אתה מבין? זה לעבור ככה אוטו-אוטו ולראות שהוא חונה כמו שצריך ולא עושה בלגן. לא יודע. אני נכנס לפה. יאללה, קדימה. משחק טוב, אני מבסוט. בינתיים הוא קטלני. יש משימות, דברים. Give me back my money, you piece of shit! Don't you cops ever get bored with harassing successful entrepreneurs? Hey, this shit is rigged! That's a serious accusation, kiddo. Someone might think I would allow such a legal activity in my high-class business, which I do not. I get lost. יש לו עסק. You work for Soot. Tell me where to find him. You cops are giving me a stomach ulcer. Stop asking me about guys I don't know. Withholding information can lead to bigger trouble than a stomach ulcer. Look, I'm a busy man, so I'm going back to my office now. תעצור אותו, רובוקופ, מה נסגר? Why don't you join me there? יופי. And we'll talk. מצטרף אליו לדבר. אוסף כסף מהמכונות. Second thought, you can't do that, because you don't have a warrant, do you? למה אני חייב איזה משהו בשביל לחפש אצלך בחדר? הלו. נכון. צריך בטח למצוא איזה משהו בשביל איכשהו להיכנס אליו לחדר, כי הוא לא ייתן לי. תחזור עם זה, תחזור עם זה, אוקיי. צריך איכשהו לחבל לו בדבר הזה. מה יש לך להגיד?
Have you witnessed the owner participating in any criminal activity? Are you kidding me? Half the things I've seen around here would be enough to put him behind bars for a decade. Let us hear your statement. No way, dude. He might be a douchebag, but if you lock him up, this place will get closed down, and where am I supposed to play hooky then? תקנה פלייסטיישן לבית, מה? School may seem now like a difficult option, but it will pay off in the future. Future? Look on the street. You must have a microwave for a brain if you think that. אני הולך לבית ספר או משהו כזה. שם אתה תראה את העתיד שלך. הוא אמר לו, תסתכל לרחובות, אין פה שום עתיד. אין פה שום עתיד במחובות. מי זה הבחורצ'יק? מטר 14, 16, דופק 100 עד 120. בוא נקרא אינפורמציה שלו. אופה, מה זה? אני חיבלתי את החיבט, סגרתי את המוזיקה או לא סגרתי את המוזיקה? בוא נשאלה לי עוד פעם פשלות עם השטויות האלה, אודיו. מיוזיק החמש, כן, יופי. מיוזיק חמש שלא היה לי שטויות עם המוזיקה המאפנה הזאת שלהם. למה הם נושאים בכל המשחקים מוזיקה של, שאין זכויות יוצרים עליהם, כמו ברוב המשחקים הנורמליים, כמו במשחקים נורמליים. הלאה, עוד ילד. צריך לסרוק פה את המקום, צריך לחפש פה כל מיני דברים, רמזים. איך להיכנס אל הבחור? זה מה זה פה. אי אפשר לך לצאת מפה. טוב, בוא נלך לשם. בוא נלך לשטח ענק, יש לנו? שיש. כמה משחקי ארקייד. סכין, מה זה? אופה, מזרק, אופה, נרקומנים. נרקומנים יש פה. הוא מחפש כל מיני דברים, כל מיני דברים בשביל לבוא ולמצוא איזה משהו פה שמפליל את הבן אדם כביכול. מה עוד יש פה? מה עוד יש פה לחפש? רובוקופ. אני צריך לשדרג את הזה בשביל לחפש יותר טוב. או בשירותים חייב להיות משהו. מה את עושה פה? הנה, זאת היא מזריקה. Your body readings suggest substance misuse. זאת היא מזריקה. Oh man, a real like TJ laser? You are so incredibly shiny. I'm definitely getting more of this stuff. Who sold you drugs? מי מכר לך סמים? I really shouldn't say, but you are my TV hero. So, all right. מי מכר לך, יאללה. All of the arcade staff. זה בן או בת, לא ברור. As long as you got cash. Unfortunately, I'm broke, but I have a great idea. You could help me sneak into the basement. They keep a huge stash of goodies down there. Drugs in the basement? I will take care of that. Would you really do that for me? Can. Way to go, TJ. כל הסמים במרתף. כל הכבוד. כל הסמים במרתף. כן, זה האושן, זה הים, זה הים. איזה סאטלה, יאללה, שתהיה בריאה, איזה סאטלה, אוף, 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 אוף. להיכנס לדבר כזה, אוי ובוי. מה זה פה? פה הייתי. יאללה, בוא נלך למרתף. מה יש לך פה? רגע, חכה. או יש לך פה משהו בבר לקחת? מה זה? פופקורן, פיצות, צ'יפסים, כל מיני שטויות, כל מיני חרטות. אוקיי, בוא נרד. Open the door. I have the warrant. Oopsie, I think I dropped my key somewhere. You'd have to break down this hardened door. שבור את הדלת הזאת לעזאזל. That will not be a problem. בום, אחי. או-הו. טוב מאוד. וואלה יופי, שכחת את המפתחות, שכחת את זה, טוב שלא שכחת את הראש. חבר'ה. רובוקופ קדימה, איי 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 בוא נזיק שכים אותם? חכה, לא לראות רימון
בואו נשק טוב, אני אקח את האוזי אבל נראה לי. אני אקח את האוזי. בטוח יהיה לך כך אופציה לשדרג את הנשקים, לשדרג כל מיני דברים, הנה חיים. זה אני אקח. את החיים צריך לשדרג עוד קצת נראה לי, כי פה מורידים חיי די הרבה, כמה יש לו? 35. או, זה טוב. זה לא צריך, אוזי כדור אם יש מספיק. יאללה. בוא בוא בוא, איפה, אין, למה אין לו זה? רימוני או משהו? למה אין לו זה? מי זה יורה? צריך להיות בזהירות פה. זה אני אקח. ראיתי אותך, ראיתי אותך. קטלני רצח. זה אני גם אקח. זה אינפורמציה. אתה צריך להגיע לאלף פה, או פעם, אתה יכול לקחת את זה ולזרוק על מישהו. כן, לא לשכוח, צריך לזרוק, אתה יכול לזרוק פה כל מיני דברים על האנשים. מה יש כאן? זה אני אקח, זה אני אקח. אתה יכול לבוא מסביב כאילו פה. לא לשכוח, אתה יכול לקחת מחשבים, אתה יכול לקחת כל מיני חפצים ולדפוק להם בראש. כיסאות, שולחנות, הכל תופס. מה זה? מה זה שם? למה זה סגור? איך אני נכנס? הנה, יש פה איזה משהו, איך אני נכנס? איך אני מרים את הדבר הזה? משהו פה מוזר. אי אפשר לקחת את זה. אולי אחר כך איפשהו אתה יכול מסביב לקחת את זה, לא יודע. זה כיסאות. אם היה לו איזה סנסור כזה שאתה סורק את השטח, זה המגניב. נעול? תפתחו את הדלת. או שתתחרטו על זה. Where do I find Soot? Well, if that's the case, shut it, bozo! Unless you want to end up in the ghost house like that cop's informant! And don't you dare open that door, I'll shoot you! Have it your way. מי זה בכלל? מה יהיה מלא פה? או... זהו, חביבי. זה אני אקח. את זה גם צריך שדרג שימלא לך כמה שיותר. אתה רואה? הוא לא מלא עד הסוף. זה גם צריך שדרג שימלא לך כמה שיותר. זה מה זה? זה אני אקח. נשק. או, הנה כל התמונות, בבקשה. זה גם. אתה צריך למצוא פה כל מיני דברים בשולחן. עכשיו אראה לך כמה אתה צריך למצוא. שלוש מתוך זה. זה גם היה בקטע שהבחורה שמתה, אתה צריך לסרוק כל מיני דברים על הגוף שלה ולמצוא כל מיני רמזים. הנה, עוד אחד. שלוש רמזים אתה צריך למצוא. זה פתק שהוא הצהיר, כן, בלה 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 בלה. מה עוד? המצלעין הזה, או, איך תמצא את הדברים האלה? סימנתי על זה 50 פעם. סימנתי על הדבר הזה 50 פעם. זה התמונות. לפעמים קשה לראות את זה. הנה, אתה רואה, אתה צריך לבל 2 בדטקטיב. בשביל להיות זה, אתה צריך לבל 2 בדטקטיב. נו, ומה עכשיו, אני לא יכול לעבור בגלל זה? הנה, זה כספת. זה לבל 6 בכוח אתה צריך להיות. וואו, וואו. איזה בס הזה, אתה רואה, בדטקטיב אתה צריך להיות לבל 2. זה אני שדרי נראה לי את הקטע של הדטקטיב הזה. כי יש הרבה כבר דברים כאלה שאתה צריך להיות גבוה בלבלים בשביל לפתוח את הדברים האלה. מה יש פה? מה זה? איך עולים למעלה? צריך להיות למעלה איכשהו, מה?
לא הבנתי. יש פה עלייה למעלה או מה? לא הבנתי. או של לצאת מפה. לחזור לזה. בדיטקטיב לבל 2 צריך לעשות. דיטקטיב לבל 2. עכשיו אני יכול להיכנס לחמר הזה לדלת או מה? עכשיו אני צריך לצאת מפה. פה הייתי, הדלת הזאת הייתה סגורה. עכשיו היא פתוחה. דיטקטיב לבל 2 אתה צריך לעשות בשביל לפתוח כל מיני דברים, רמזים, כל מיני רמזים. ולבל 6 אתה צריך בשביל לפתוח כל מיני כספות. בכוח, אתה צריך לשדרג את הכוח ללבל 6 ולפתוח כל מיני כספות, כל מיני כספות. יאללה, סע, תהיה בריא. מה עשיתי עם האובג'קט? חבל שזה אומר לך כמה עשיתי. תראה, אם אני עושה את זה, מקבל איזה, חסר לי עוד. חסר לי פה עוד דברים. לעשות 1,000. חסר לי עוד בשביל לסגור את ה-1,000. מקסימום אני אחפש פה מכוניות, אני אשים עליהם דוחות. מה אני אעשה? אני אעבוד בתוך פקח. חייב, מה, אני צריך לעשות זה, לשדרג את עצמי. נחפש מכוניות פה על הדרך. יכול להיות שהמשחק הזה מוביל אותך בכוון, אופה, גרפיטי, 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 הוא מצייר, זה לא חוקי, זה לא חוקי. זה לא חוקי הדבר הזה, ידעתי, הנה. תעצור אותו, תעצור אותו, תעצור אותו. Citizen, I'm ordering you to discontinue this deliberate act of vandalism. אסור, זה ונדליזם, כן, כן. Screw you, man! איזה זבל ברח. מה, לרוץ אחריו? צריך לעקוב אחרי הזה שלי, אוקיי. צא מהפח, צא מהפח, אני יודע אתה שם, צא מהפח. הלאה יופי. So what you gonna do? תביא XP, זה אין שום צפק. למה לא? I'm still a kid and only done it once. Just let me off with a warning, will ya? מאיפה אני יודע שעשית פעם אחת, אלק? מאיפה אני יודע שעשית פעם אחת? מאיפה אני יודע שעשית פעם אחת? You are being fined $100 for the violation that you have committed. שלם כסף. Are you crazy? I don't work. How am I supposed to pay for this? מה לעשות? לך לעבוד. Failing to pay may result in serious consequences. בדיוק, בדיוק. זה הכי טוב. לקחת כסף ממנה שלא תעשה את זה עוד פעם. אתה הבנת? לך תשיג את $1,000 ו... That's an uncool move you pulled right here. I'll make sure everyone in the hood knows your score. זבל. פעם באה שלא צייר לי פה כמה שטויות. צריך לקחת להם כסף, אין מה לעשות. כך הוא יחשוב פעמיים, אחר כך יגיד, בונה, אם הוא יתפסו אותי עוד פעם, יקחו ממני עוד $100. אז הוא לא יעשה את זה שוב. זה רכבת. איזה מקום מפחיד, יאללה, איזה מקום מפחיד להיות פה, איזה מקום מפחיד, אלוהים שמור. מי גר במקום המפחיד הזה, יא אללה. אני עושה פה סריקה גם במקום, על הדרך. עושה פה סריקה למקום, על הדרך. כמה זמן עבר? 34 דקות, בוא נזה זריז, עובר הזמן. אני גם אעשה משימות קצת ככה בעצמי. למה אתה ישר מקלל? למה אתה ישר מקלל? בוא בוא. מישהו רואה שם טילים, אנחנו שילים. רימון. מישהו יראה שם רימונים או טילים או מנסגר?
מי זה? מכונות יריעה. מטורפים. יריתי בי, כן, יריתם לך, מה אני אעשה? משאיר לי ברירה. משאיר לי ברירה. מה יש כאן? כלום. טוב, צריך להיות למעלה. לא? שקט, לא יודע אם צריך לקחת את זה. קלצ'ניקוב, את האמת, לא יודע אם הוא יותר חזק או לא. אני אקח את הקלצ'ניקוב. טוב, פה מישהו יכול לדפוק לי כדור בגב. מה יש כאן? כלום. תראה, מכונות יריעה, זבלה. אני יכול להחליף את האקדח הזה בעיקרון, אבל האקדח הזה נותן לי בלי סוף, בלי סוף כדורים יש לו, אתה מבין? זרק רימון לפה, וואו, רוץ, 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 רוץ. עשו איזה מגניב, כל האקו נשבע, הכל מזה בלגן. ל... עם המכונת יריעה? וואו, זה נראה לי משהו מטורף עכשיו. יאללה, חבר'ה, צאו. זה כיסאות שצריך לקחת. בינתיים לא צריך לקחת את הכיסאות, לזרוק עליהם כיסאות. נו, צא. כואב, בטח כואב. אבל זה 168 כדורים, זה חרקה. אופה. מי הרע? זה הוא נופל שם. רגע, רגע. אתה רואה, יש פה כל מיני דברים. 86 כדורים זה קצת. זהו, נגמרו הכדורים. וזהו, נגמרו הכדורים. מי יורה? זה אני אקח את זה. הנשק הזה יגמר לו כדורים עוד שנייה. אתה רואה, יש פה כספת. הנה עוד, וזה כספת השלישית. אתה צריך לבל 6. איך אני אתארגן על לבל 6? זה אחוז שילינג. איך אפשר להתארגן על לבל 6? זה אחוז שינים? מי יורה? מישהו פה, מה? בטקסטור? מה? הוא פה למעלה. איפה אתה? מה, לקפוץ? בום! נסיים את זה וזהו, זה מה זה. לפעמים יש פה דברים שמחביאים, אתה מבין? עדיף להסתכל בכל המקומות הקטנים האלה. לבל 2, אתה רואה? במה? אתה צריך לשדרג הכל פה בקיצור. הוא רוצה לשדרג את זה, רגע.
הוא לא מת או מה? שי, גמרו לי על כל החיים. זה חיים דחוף. צריך לשרת את החיים דחוף. חיים ואת המגן דחוף. זה אני אקח. מי יורה? מי יורה? וואו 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 וואו. חיים טוב מאוד, הנה אתה רואה כלב מכונת עירייה, תביא את זה. זה אני אקח, זה לא צריך. זה נשבור את הקיר כאילו מהצד השני. הייתי יכול לבוא מפה וללכת לכאן. אני לא עשיתי את זה, מאיפה ידעתי? פה צריך להיכנס, ומה זה המדרגות שמה? ארבעים ואחת דקות עברו בבואו. זה בדרך מפה, אחר כך אני אצטרך ללכת. אחרי שאני אפרוץ את הדלת הזאת כביכול, אחר כך שאני אסיים את המשימה, אני אצטרך מפה ללכת. בוא ניקח את זה כדבר ראשון. אי אפשר. נו, חבר'ה, מה קורה? Are you the police informant? Do you know where I can find soot? Oh man, all great questions, but could you untie me first? נשחרר אותך למה? Talk. דבר. I don't know how you usually operate, but that type of information don't come free. What is your freedom worth to you? That's actually a great point. So, it seems that the new guy saw the punks attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. Soot, זה מי זה Soot? זה הראש שלהם, הראש הזה שאמר לו, אתה צריך מסמכים בשביל להיכנס אליי? Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Why don't we get out of here, huh? Lewis. הנה התיבות האלה, אתה רואה? יש כאלה תיבות מ... Pick me up at the station. I'll grab my gear. By the way, I've got something for you, Murphy. מדר. They call me Pickles. חכה שנייה. And you guessed it. There's a funny story behind that name. It's one time. I saw Torchhead stealing a delivery truck. I went after them. בוא, בוא, בוא. Hoping that a VCR would fall off the back of the truck, you know? But it turned out to be groceries. So they left it. I made a pretty penny that day selling pickles. Still have a couple of jars laying around if you want them. So you are an opportunist. Hey, I prefer a street entrepreneur. You know what they say, a good business is where you find it. הוא בא איתי? ארבעים ואחת דקות, בוא נה, 44 דקות. צריך לסיים, זהו. מקווה שזה הסוף. אז זה כאילו מפה אחת, ויהיו עוד כאלה מפות שאתה יכול במפה הזאת לעשות כל מיני דברים, משימות צעד, למצוא ארגזים, למצוא דברים, ואז אתה חוזר לתחנת משטרה או משהו, לא יודע. Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. Missing? כן, הלך לאיבוד. Shit. May our city have mercy on him. מקווה שהעיר תיתן רחמים על השוטר הזה, כן? בטח עובר דברים רעים. To go. Duty awaits. About that, I've got a favor to ask. I know that Briggs is missing, but I've got something that belongs to him. He must have misplaced it the last time he visited my crib. And it's kind of weighing me down. What is it? It's his wristwatch. Now, I feel bad holding on to it. Could you please give it back to his family? And by this is stolen property and you expect me to return it?
Gee, that sounds bad when you say it like that, but still, you shouldn't let me hold on to expensive things. That's how I ended up in this situation in the first place. I will make sure they receive it from the repentant thief. Oh, boy. You're a tough negotiator. But surely you don't mean now. I gotta chillax after all this. Center, leg. We will proceed with haste. Oh, for God's sakes, man. As you command, Officer Steely. Hey, Tin Man, over here. This is where Briggs lives. Let's get this over with. His watch is burning a hole in my pocket. צריך לקחת את זה, אוקיי, בסדר. זהו בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך. נתראה ויאללה ביי.